אנחנו נקרא את זה. מה זה? אגדה של פסח. יפה. בוא נקרא, מה כתוב פה? אגדה של פסח. לאט. אגדה של פסח. נכון. תגיד איזה דברים יש פה? או שלא? אני רוצה, זה יין. נכון. כוס של יין. נכון, שכחנו, היה זרוע. נכון? זרוע של עוף. מרור. זהו, מרור וכרפס, אני כל הזמן מתבלבל. ביצה, חזרת, כרפס וחרוסת. היית עם חרוסת אתמול? מה זה חרסי? חרוסת זה מתוק כזה. מקומינה. לא אוכל? זה טעים. איזה שיר יש לנו פה? די. לא, זה מה נשתנה. רוצה לשיר? מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות, מכל הלילות, שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה, חמץ ומצה. הלילה זה כולו מצה, הלילה זה כולו מצה. השיר עוד או להמשיך הלאה? נמשיך הלאה. נמשיך הלאה. אוקיי, זה מה? זה שהם היו עבדים, נכון? זה היה, אבל... כן, הוא היה עבד וזה מצרי שמרביץ לו. ואיך שרים את השיר? עבדים. היינו. פה יש עבדים היינו? כן, עבדים היינו. תן לי לשיר. טוב. עבדים היינו. אתה בני חורים. עבדים היינו. אתה בני חורים. עבדים היינו. אתה בני חורים. אתה בני חורים. מה זה בני חורים? חופשי. יפה מאוד. הוא חופשי, כן? הוא רוצה ללכת לחופש, בסוף הוא יצא לחופש. מי זה? משה. נכון, הוא משה בתיבה, נכון? עכשיו בתיבה, בעוד מעט הוא יבוא, זה גם משה. הוא יגיד לפרעה, שלח את עמי. בוא נדבר קודם על אלה. זה הרשע. נכון. זה לא יודע לשאול, זה תם, זה לא יודע. חם. נכון. כזאת אין. ועוד מעט. אין בעיה שם, אני חושב. וזה משה שהולך לפרעה ואומר, שלח את עמי. זה האח שלו, אהרון. זה פרעה? זה פרעה. ופרעה רצה לשלוח אותם לישראל? לא, נכון? ואז הם נתנו לו, אלוהים נתן 10 מכות, נכון? איזה מכות? קודם לספור 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. נכון, 10 מכות, יפה. איזה מכות? אני אגיד 1 ואתה תגיד 1. טוב. 1 דם. צפרדע. כינים. ערוב. דבר. שכין. ברד. הרבה. חושך. מכת בכורות. נכון? ופה יש לנו דיינו. קודם מפה. דיינו. לא פה. מה, לקרוא הכל? ככה. אילו הוצאנו ממצרים ולא עשה בהם שפטים. דיינו. אילו עשה בהם שפטים ולא עשה באלוהים. דיינו. אילו עשה באלוהים ולא הרג את בכוריהם. דיינו. דיינו. עשית עד לסוף? לא, זה ארוך. אחר כך. תקל כמה זה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. יפה מאוד. רק 14. זה משה מוציא את בני ישראל ממצרים. אתה רואה, הים נשבר מאחורה, נפתח והם עברו, ואחר כך הוא נסגר. בסדר? זה שיר בצאת, רוצה לשיר? ישראל ממצרים בית יעקב
פעם אחרת נמשיך. בוא נראה. לשנה הבאה בירושלים אבנו יא. וזה שיר? אני יודע, אחד אני יודע, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. שתיים מי יודע, שתיים אני יודע, שתיים הם לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. אני אתחיל מ13. בסדר. 13 דיה, 12 שיב, דיה, 11 כוכביה, 10 דבריה, 9 ירחי לידה, 8 ימי מילה, 7 ימי שבתא, 6 עשינו 10? כן, 10 דבריה, 6 סדרי משנה, 5 חומשי תורה, 4 אמהות, 3 אבות, 2 בוכות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. עוד? מה יש לנו פה? איזה זה? אתה זוכר? חד גד, חד גד יא, חד גד יא, חד גד יא. זהו, ויש לנו פה שיר על אביב שאני לא מכיר. וזה האחרון, רגע, זה הכי חשוב. שמחה רבה, שמחה רבה, אביב הגיע, פסח בא, שמחה רבה, שמחה רבה, אביב הגיע, פסח בא, שמחה רבה, שמחה רבה, אביב הגיע, פסח בא, שאול שאל 4 קושיות, שתו אשתה 4 כוסות. כמה כוסות שתת אתמול? 4 כוסות של יין שתית, נכון? עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד. אבא, תקרא פה. זהו, רגע, גמרנו גדה של פסח, אמא צילמה אותנו עד עכשיו, אתה יודע? יש את הבונה. כן, אתה בוא, תודה.